שלום יוטיוב. היום אני אראה לכם עולם בפרק הראשון של החיים במיינקראפט, בית החלומות. היום אני אדבר גם באנגלית ואפזר בפנים קצת מילים באנגלית, כי זה בכל זאת עבודה באנגלית שלי. טוב, גשם גשם שריפות משמיים. טוב, this is my dream house, בית החלומות שלי. This is my skull. טוב, זאת הגולגולת המוזרה ביותר שלי. שכחתי לזכור כאן את הדלת. This is my yard. הגינה שלי. This is my yard. עצים מוזרים, אני אפלח שלג. וואי בום. עכשיו, מצטער אם זה איטי לכם, פשוט המיינקראפט שלי לא מגיב טוב בסרטונים. לא באמת. This is my petting zoo. הייתה לי חתולה שהיא אכלה פה את כל החיות. הרגתי אותה כנקמה. תסתכלו, עשוי מעץ עץ אלון טהור. דלת. ומי שמתפלן ב-1.8, זה לא מודים. אין לי מודים, אני ב-1.8. טוב, שכחתי להראות לכם. This is my hot tub. אני יכול לשרוד בלי ג'קוזי חמים ונעים בתוך הבית שלו. ייי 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 כזה כיף, כזה נחמד. שכחתי להראות לכם משהו. רק רגע. טוב, חזרנו. הנה. טוב, זה הפרק הראשון גרוע, תדעו. This is my bedroom. חדר השינה שלי. שעשוי מדיימונד טהור. טוב, this is my... This is my servant, המשרת הפרטי שלי. אני שונא אותו. תמות! לא אוהב אותך. יופי, הוא מת. אני רוצה לישון. ייי. עכשיו אני ישן קצת. ישן. המיינקראפט הזה. טוב, this is my dream house, בית החלומות שלי. כמו שאמרתי בהתחלה. שיש לי רק משהו אחד להגיד. תמות לספה! זהו, אני עוד! נהרגתי. תראו אותי. תמות ומעריצים! אני שונא בפרסי! I'm Jeff the Killer. טק! לך לישון. טק! טוב, סיימנו את הפרק הראשון. עכשיו, ביי!